כדי לבדוק עד כמה טורנדו סופר דיזיין הוא שילוב של עיצוב וטכנולוגיה, נסענו עד המקום שבו מבינים יותר מכל בעיצוב מתקדם, פריז. בבקשה. Tornado Design, c'est un vrai bonbon. Laissez-le-nous. Et on échange. Gardez le entraîneur de football chez vous. יפה לכם. בזכות שילוב מושלם בין עיצוב וטכנולוגיה מתקדמת, טורנדו סופר דיזיין הוא בחירה מושלמת. טורנדו, עוצמה טכנולוגית.